פרשת השבוע עוסקת בין היתר לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבס. המשנה אומרת בכלל גודל בדף סמך זין, אומרת המשנה כן. כלל גודל אומרו בשבס, כל השוכח עיקר שבס ועושו מלוכו בשבוס אסרבה, אינו חי ולחת אסאחס. כן? אומר רשי, השוכח עיקר שבס כסבור, אין שבס בתוירו בכלל. אז הוא חייב רק חטאת אחת. שמירה אחת לשבתות הרבה. היודע איקר שבס ואוסו מלוכו אסהרבה בשבוס אסהרבה, חייב על כל שבס ושבס. היודע שהוא שבס ואוסו מלוכו אסהרבה בשבוס אסהרבה, חייב על כל אחז ואחז, על כל אב מלוכה. אז רשי אומר, היודע איקר שבס שיהיה שבס בתירו ונסר בו המלוכס, ואוסו מלוכו אסהרבה בשבוס אסהרבה, על ידי שגיגה שבס, ששוכח ששבס היום, בדקטני סייפה יודע שהוא שבס, בכלל דרי שבדאין יודע שהוא שבס ועושה מלוכה שר בשבוס שר ב, בעניין זה, ולא נויד אלו בינתיים שחות, חייב על כל שבס ושבס חטוס אחס, לכל שבס, ואף פי שלא נויד אלו בינתיים, ואלה מחודו, אמרינן יום שנותיים אבי ידיע לחלק, שאי אפשר שלא ישומע בינתיים שאיסה היום היה שבס, אלא שאין נזכר לו במלוכה שנעשו בו, ושגוגו כמיית משום שבסו דהווה, והד התיידלה ביני ביני, נודע לו שיהיה שבת, אז כל שבת זה נפרד. על כל פנים, שגיגת שבת וזדון מלאכות, חייב חטאת, אחת. בואו חטאנו, לא משנה כל מי בדבורי. כן. בגמרא לקמן בדף עין, הגמרא אומרת, מה ישנו רישה ומה ישנו סייפה? אומר רשי, מה ישנו רישה? דשגגות שבת וזדון מלאכות, לא מחי ולא אחס, לכל שבס. וסייפה דזודן שבס, ושגוגס מלוכס חי ועל כל מלוכו מלוכו. אז הגמרא אומרת, שפה... רב נחמן אומר, קורבן דחייב רחמוני עמי, השגוגה. על מה התורה מחייבת קורבן? על השויגג. הוסום חדש גוגה, הוכותו ושגוגס הוויין. כאשר הוא שוגג בשבת וזדון מלאכות, על מה חייבים קורבן? על שויגג. אז צריך לדעת כמה שויגג יש לו. אז כשהוא שויגג על שבס, והוא זודוין על מלוכויס, יש גגה אחת. כמובן, כל שבת. אבל אם הוא לא ידע בינתיים, אז יש גגה אחת על כל השבתות, אם לא נודע לו. ובמלוכויז, כשיש זדון שבת, הוא יודע ששבת, ויש גגת מלאכות, אז יש גגות הרבה, לכן הוא חייב על כל מלאכה ומלאכה. בהמשך בגמרא, בעין בייס, כתוב, בלושן הגמורה, עומר רוב ומינו אמינו לו, דתניה חוימר שבס משאר מצווס. חוימר שאר מצווס משבס, מסבירה הגמרא. חוימר שבס משאר מצווס, שהשבס עושו שתיים באלם אחות, חייב על כל אחס ואחס. מה שאין כי בשאר מצווס. זה חוימר שאר מצווס משאר מצווס, כששאר מצווס שוגר באלם מסכוון. אז אמר מר, חומר שבת משאר מצוות. מה החומרה של שבת משאר מצוות? שהשבס עושו שתיים באלמך עוד חייב על כל אחס ואחס, מה שאין כן בשאר מצווה. זאת אומרת, איך ידומי? אילי מדאובת קצירו ותחינו. הוא עשה שתי מלאכות, קצירה ותחינה. דקבוסי בעניין של שאר מצווה, גם בשאר אוכל חלב ודם. אז למה זה שונה? החתרתי מחייב ואוכותרתי מחייב. בקצירה ותחינה הוא חייב שתיים. ובחלב ודם הוא גם חייב שתיים. אז מה אתה אומר? זה חוימר, זה אותו דבר.
אלא שר מיצוס דלמיכאי ולחד היחידה מדאוך על חילב וחילב. הוא אכל פעמיים חילב, ולא היה ידיע בינתיים. נו, דקבוסה בשבס, דעובד קצירה וקצירה. אז פה הוא חייב אחד ופה הוא חייב אחד. מה אתה אומר שוב פעם חייב בשבס בשר מיצוס? לאוי לאום דעובד קצירה ותחינה. ומה היא שאין כאן בשר מיצוס? זה הולך עליו ודזורי, וכדרבא מידום הרבם, זיבו וזבח וקיצר וניסח באלומה וכו' וכו'. זה הגמרא פה שאומרת שקצירו ותחינו. עכשיו, מה עבורת באמת בשתי הגדרות האלה? אז יש בתויצה שריד, זה מובא בתויצה שחיים של מנחם זמבה, בסימן ה' הוא כותב ככה, ונסבוינן בדובור, דהנה בעד עומר בשבס דה בשגוגס מלוכויס, אם עושו כמה מלוכויס בהלם אחד, דחייב על כל מלוכו מלוכו. ראיתי לרשי שבס עם בייס עמוד בייס. שהגמרא אומרת, אילי מדוד, הרגע למדנו, מה זה נקרא חומר בשבס משאר מלוכויס? שפה הוא עשה קצירו ותחינו חייב שתיים, שאלה הגמרא גם בחלב ודם הוא חייב שתיים. אומר רש"י תלושן, אומר רש"י תלושן, רק שנייה, מה שאין כבשר מצווס, כלום פורש, ועזיל. איפה הרשי הזה? פפלה פלויים, רק בואי, רק בואי. חילב ודם, דומיו דתחינו וקצירו, שהם שני גופין, זה הרשי, שהם שני גופין. אומר מנחם זמבה, מביא את הרשי הזה, ונראה מדברי רשי זל, דהד מחייב בשגוגס מלוכס על כל מלוכו מלוכו, הוא מתוירס גופין מחולוקין. דעבד בעלמלו מהנה גופין לחלק רק בגופין חשובים, כמו שכוסף תויסס ריד בקידושין דף עין זין, דרק בבעלי חיים מהנה גופים מחולוקים לחלק לחטואס. יש לי שזרית בקידושין עין זין שאומרים מתי נקרא גופים מחולוקים, שזה גוף. אבל שרשי קורא למלוכויס גופים מחולוקים, עין תשע זבוכים, משנה מלך פרק וו משגוגויס, ופרק על מסור הביה, או במחובור דחושיב, כמו הגמרה בקריטות דף תתוו, שני אילנות הווה כגופים מחולוקים, מכל מקום, זה רס הכל זה בשבס, זה גופי מלוכויס, גם כן כגופים חשובים מהם, ומהנה לחלק חטואס. אולם ראיתי בתויסה שריד לשבס קוף למד חט, לא פה בסוגיה בכלל, בסוף שבס, בקוף למד חט, מביא תויסה שריד, דיבור המסחיל משום מי מטרינן בי, פירוש, כיוון דעבורו לחלק יוצס, נראה תכף את הגמרא, מחלוקת רב נוסם ורב יויסי, לא יסברו אש בכל מושבוסיכם ביום השבס, זה יצא, הרי נכלל בכלל כל מלוכו לא יססו. מחלוקת אם זה לחלק יוצס או ללאו יוצס. אז כאילו כתיב לאו הכל מלוכו מלוכו דמי, ואבל כמו לאוין דחילב ודם, שהם חלוקים זה מזה, וצורך להטרויס על חילב משום חילב, ועל דם משום דם. וכך על כל מלוכו מלוכו עד כאן לשוינוי. מה מתכוונת יש עזרית? ונראה כוונוסוי, כי אין מה שכוסב הריטווה במקס תזיין, לעניין לאו שבכלולויס, אומר הריטווה במקס, מה זה נקרא לאו שבכלולויס? דמיוצו לאו אחד מן הכלל, ללמד על, על עצמוי, אמרינן דמלמד על לאווין, על כל הכלל, ולא יקה כאילו, הויו לאו מיוחד לכל אחד, זה נקרא לאו שבכלולויס. מבואור, דלא ימרינן דמלמד האיסור לחוד, רק מלמד גם לאווין מיוחדים. זה לא בא לומר רק איסור, אלא לאו מיוחד על כל איסור ואיסור.
והחינמי בעד השבס, דעבורו לחלק יוצס. מה הכוונה עבורו לחלק יוצס? מה עבורו, אב מלוכו וחי ולאו בפני עצמוי, אף כל חיוב עם עולהו בפני עצמי ינשום. אמרינן, דעבורו מלמד את לוין, דמה עבורו מלמד על עצמו לב מיוחד, כן מלמד על הכלל מלוכו, יש לב מיוחדים על כל מלוכו מלוכו. וזה פירוש בירושלמים, לפי זה לדעת יש עשריד, הדה מלוכו יש חלוקים לחטואס, הוא בפשוטוי, משום מדע ושימו יש מחולוקים, דכל מלוכו ושם איסו בפני עצמוי, דגל יקרו, דהמלוכו הוא האיסור, והשבס אינו עצם האיסור, רק זמן האיסור ודוק. מה אומר רב נחמן זה בפשט התשריד? בתשריד כתוב, תחינו וקצירו. אם היה שוגג במלאכות ומזיד בשבס, האיסור של שבס הוא לא האיסור, האיסור הוא המלוכו. השבס רק זה הזמן, מתי המלאכה הזאת היא אסורה. כמו שירושלמי אומר בפרק 13 דשבס, הנפקימיני בן מצו גזולו לקוירי על מייסוי, למה פה זה מיצו עבור באוויר ופה לא, אומר ירושלמי בפרק 13 בשבס, התם תמן גופו אווירו, ברם החיוי מכגורים. במצו גזולו זה בחפצה מצווה בו באווירו. גזל זה, סויני השם באב לו גזל, זה בחפצו. מה שאין כן שבס זה יוי מכגורים. אז רואים שאיפה שהאיסור גורם, אז הפשט זה מנחם זה באומר פשט בתי ששריד. אם אנחנו אומרים שעל תחינו וקצירו חייב שתיים, שיש שויג מלוכויז וזודן שבס, מה הפשט? הפשט הוא שהשבס הוא לא עצם חפצס האיסור, זה רק זמן, מתי המלאכה, אבל הגוף הם מחולוקים, כמו שבעצם דק מרשי, כך אומר התשע שריד. זה אומר מנחם זמבה. עכשיו, זה הדוגמה של שגגת מלאכות. אבל אם אני לוקח למשל את העניין של שגגת שבת וזדון מלאכות, מה אז? אז לכאורה, כמה חטאות הוא יחייב. אז מה הדין למשל? יש מחס חינוך מעניין. במצווה למד בייס אומר המחס חינוך, שמיות הלושן, אומר ככה. והנה דין זה דחילוק מלוכוס נפקלון בשבס מקרו. ואילף קרו היה כל למתת מלוכות משם אחד. בכלל מלוכו. ולא יחי ולא אחס. לומדים מפסוק. אחס מהינו, הינו מאחס. פעמים הוא חייב למתת, פעמים הוא חייב אחת. אם לא היה לי פסוק, הייתי אומר שכל המלוכו של שבס, כל הלמתת, זה מלאכה אחת, לא יססו כל מלוכו. כאויכל חלב וחלב וכדוימה, שהוא חייב רק אחד. והנה, הלימודו רק על שגגת מלאכות. אבל זדון מלאכות ושגגת שבת, אינו חי ולא אחס. אם הוא זדון במלוכויז ושגגת שבת, הוא יודע שהמלאכה היא אסורה, הוא יודע שתחינה אסורה, הוא יודע שקצירה אסורה, רק הוא שכח ששבת היום. אז מה אז? כי הווי משם אחד. זה נקרא כאילו שגגה אחת משם אחד. גם התחינו, גם הקצירו. אומר המחס חינוך, לפי זה נראה לי. לפי מדי קיימלן במעילה, ורמב״ם פרידל מחולס אסורויז, ואם אכל משני מינים מאכלות אסורות, והם נכללים בשם אחד, כגון ניבלס שויר וניבלס צבי וכדוימה, ואכל מכל אחד חצי שיעור, הוא אכל חצי שיעור מנבלת שור, וחצי שיעור מנבלת צבי. מצטרפים לשיעור, הועילו משם אחד, מה השם שכולל? נווה לו, מחפת לי אם זה צבי או שור. אבל מבית שימויס אין מצטרפים, ואבי כחוצי שיעור, כגון חלב ודם וכדוימה, אוכל חצי חלב וחצי דם, דל מהכה, שזה משקה וזה גוש, שפה צריך זייסים, פה רביס, יש תוספת דרך אגב בתרומס, פעמיים התוספת מופיעה, פעם בתרומס פרק א', ופעם אחד, לא ראיתי אותה היום, ופעם אחד תוספת במעילה, אם אני טועה, אבל בתרומס זכר, בפרק א', שם כתוב, כשם ש... אכילו בכזייס, כך שתיו בכזייס, ופעם כתוב רביז. אז מה זה נוגע עכשיו? מה זה נוגע לאותו אדם? זה לאכול לפני התפילה, על מה אתה מדבר? דם זה רביז, מה זה? לאותו אדם זה שלא תאכלו לפני שאתם מתפללים. אני מדבר פה על עניין של רביז או גוש, אם צריך כזייס או רביז. אז יש לפעמים, יש בחסם סויפר ביורדייס, יש מיניוטס,
שאלה אם ביצה רכה יש דין של אוכל או משקה. אוכלה דאפרת הוא מביא מגמרה בביצה, שזה נקרא אוכל, אפילו זה משקה, זה ביצה רכה. בחסם ספר בירודס היא מיוטס, תשובה. אבל נחזור לענייננו, אם אתה אוכף חלב ודם זה לא מצטרף, כי זה שתי שמות, חוד ששיעו. אם כן, אומר המחסכינו, חשמו טוב, החינם היא כאן, באויסון המלוך ועשה צריך השיעו. יש מלאכות שבכלשהו, חורש בכלשהו, זורע בכלשהו. אבל יש מלאכות שצריכים שיעור, בתחינו, בקצירו. מה הדין? כגון קצירו ותחינו וחדוי מדשיעורם כגוגרס. תחינה וקצירה צריכים שיעור, כגוגרת. ודאי אם היה בשגגת מלאכה, ואם היה עושה כל אחת כשיעור, היה חייב שתי חטאות. אם הוא קוצר שיעור ותוכן שיעור, אז הוא יודע, חייב שתי חטאות, מה נוגע? דה וכבייס שיימויס. אתה דקצר חצי גורגרת ותחן גם כן חצי גורגרת, אינו חייב. כי עבד דבייס שיימויס ואין מצטר ושני חצוי שיעור לשיעור, כמבואר שם במעיל ורמב״ם. אם הוא שגג במלאכות והיה מייזיד בשבס, תשמעו טוב, שגג במלאכות ומייזיד על השבס. וקצר חצי שיעור כגוגרת, ותחן חצי שיעור כגוגרת. אומר, בכל זאת זה לא מצטרף, זה שני שיימויס. כי אם זה היה כשיעור, היה חייב שתיים. אז שזה חצי שיעור, זה לא מצטרף. אבל אם הויו בשגוג השבס... זה נטול זמן, זה נטול זמן. מה זמן? אמרנו מקודם שאם הוא שוגג במלאכות, הגופין של המלאכות מחלקות, זה אומר המנחם זמבה בתי ששריד, כיוון שהשבס זה רק הזמן איסור, אבל האיסור הוא המלוכו. אני עכשיו מדבר כאף, בצורה הפוכה. הוא היה מייזיד במלוכו, הוא ידע שאסור לטחון, אבל הוא היה שויגג על השבס, והוא תחן חצי שיעור וקצר חצי שיעור. אומר המיחס חינוך, שמע טוב, אבל אם הויו בשגיג השבס, או שהוא מייזיד ליאנסקילה, אם כן אפילו חוצי שיעור ממלוכו זו וחוצי שיעור ממלוכו אחרת, מצטרפים, כיוון דקולו הם שם אחד, אמה לא הצטרפו, ואבי בכלל מלוכו דאוסר יותר בשיעור דאבי אבוידו, אם כן שני חצוי שיעור מצטרפים גם כן. מה מחדש המיחס חינוך? המיחס חינוך אומר, אם שגוג השבס וזו דמלוכס, מה איסו? השבס הוא האיסו, זה שגוג השבס זה האיסו. אז זה שם אחד. אז זה מצטרף, חוצי שיעור, זה החידו של מחס חינוך. בשיטה מקובצס, בקריסוס. מה שתי דברים? המחס חינוך אומר, אני חוזר על דבריו, קצר חצי שיעור כגוגרת, ותחן חצי שיעור, והוא היה מייזיד על המלוכויס, והיה שויגג בשבס. הוא לא ידע, מצטרף, אבל אם זה היה... שגיגס מלוכויס אין מצטרף, כי זה שני שיימס, כמו חלב ודם. אז יש פה חילוק אדיר בין שגיגס שבס לשגיגס מלוכויס. אני, לפני שאני הולך להסביר את זה, אני רוצה לציין שבשיטה מקובצס, בקריטות, דף תת זין עמוד בית, אוי סחובוב, כתוב לא ככה. נעשים קטנים. טוב, מה נעשה? מקווה שהעיניים יקראו את זה. בסוף העמוד, עזוב, בוא נראה. מכלום, תזיין עמוד בית עוד חבב. אני קורא, מכלום, לא שנה קונטרס, וקושה דמייקי אומר, ואתן יחייב בשגוג השבס וזאת דוין מלוכויס כיוון דמדמים שבס לגופין ומלוכויס חלוקויס היכי מצטרפה והחוצי שיעור קצירו וחוצי שיעור תחינו לאי מצטרפי, לאי מצטרפי אפילו בשגוג השבס וזאת דוין מלוכויס, קלר, מפורש. הפוך במחס חינוך. יש פה מחלוקת יסודית בין השיטה, הוא לא מזכיר אותו, שיטה מקובצת בו
קריסיס תזיין עמוד בייזו יסחובוב, שאומר מפורש שחוצי שיעור קצירה וחוצי שיעור תחינה בשגיג השבת, זה לא שם אחד. אבל חסרון אומר זה שם אחד. מה עבורת פה? אז אני רוצה לומר ככה. יש לי לכאורה ראייה לדס המחס חינוך מלושן הגמורה. יש גמרא בסמח חטא מודבט. הגמרא אומרת, מי שווה כלל גוד לא אמרו בשבס, כל השוכח יקר שבס ועושה מלוכס ארבע בשבוס עשה ארבע, אינו חי ולא אחס, כיצד? תינוק שנשבו לבין הנוכרים, וגר שנסגר בין הנוכרים, ועושה מלוכס ארבע בשבוס עשה ארבע, אינו חי ולחת עשה אחס, וחי ועל הדם אחס, ועל החלב אחס, ועל הבדזור אחס, ומונבס פותר, וכך היה מונבס דן לפני רבי עקיבא, הועילו מייזית כורך חויטה ושואל כורך חויטה, מה מזית שאיתו לא ידיע, אף שגל לא ידיע. אומר רבי עקיבא, הרי מייזית בורכו, אמא מייזית שאויסו ידוע בשעס מייסה, אף שגל שאויסו בשעס מייסה. אבל לפני זה כתוב בגמרא שיטה, דאמרת, כמו אומרת, איתבר רב ושמואל דאמרת רוויו, אפילו תינוק שניש בו בין הנוכרים, וגר שנסגר לבין הנוכרים, כי איקר לבסויף שוחח דמי וחי, ורב יוחד ורב שימל לא כשדאמרת רוויו, דווקא איקר לבסויף שוחח, אבל תינוק שניש בו בין הנוכרים, וגר שנסגר לבין הנוכרים, פוטור. אז זה כתוב פטור. שואלתם רק, כלל גוד אמרו בשבס כל השוחר, אלו אחת, כיצר תינו שנשבו למנוחים וגר שנשגר למנוחים, חייב בשבוס עשה הרבה, אינו חייב אלו חטוס אחס. על חלב ועל דם כתוב חייב על כל אחס ואחס. ועל שבוס עשה הוא חייב אחס. למה הוא חייב אחס? כי תינו כשנשבו יש לו שם איסור אחד. הוא שויגג, הוא לא יודע שיש שבס בכלל. הוא שויגג על השבס. אז כתוב פה בגמרא בעצם שעל שבס, בשגיג השבס, תינוק שנשבו, שהמצב שלו הוא אוגר שנסגר בין הנוכרים, והוא לא יודע מיהדות כלום, כן? לא קיבל קבלת מצווה. והתינוק שנשבו, על דם ועל חלב הוא חייב על כל אחת ואחת, ועל שבס הוא חייב אחס. למה הוא חייב אחס? אז זה נקרא שם אחד. אז אם זה שם אחד, אז חוצי שיעור מצטרף. כמו מחס חינוך. לכאורה. לכאורה. אבל יש פה עניין, נקודה אחרת, שנברר את היסוד הדברים. בהתחלת קריסיס כתוב למד ה' למד ווב קריסיס יש, נכון? זה המשנה הראשונה בקריטות. אז כתוב שם בגמרא, אחד מהקריטות שמופיע זה שבס. כן? אז הגמרא בדף ג' עמוד א' אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, כשהגמרא מדברת העניין של שבס, כן, המחלס השבס, זה אחד מהקריסיס, המחלס השבס. שואלת המראה, אמרי, שבס, מם חוסר אחס, אביין. שבס יש רק אחד? יש למטס מלוכס. אז למה המשנה רק מונה 36? 36 ו-39 זה 75. 36 קריסי שמופיע במשנה. ועוד למטס מלוכס, 39 זה 75. אומר רשי, יש גרסה של הגאה פה ברשי, מם חוסר אחס, ליטנה אין היי קריסס. כאילו שקושיית הגמרא שהיה צריך להופיע במשנה שיש לא 36 קריסס, אלא 75 קריטות, כי למד ווב עם למד טס. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן תנש גוגה שבס, וזאת דוין מלוכויז דלוי מחי ולא חדו. מה שכתוב מחל שבס במשנה, מתכוונים לזאת דוין מלוכויז ושגוגה שבס. אז זה שם אחד. זה המחס חינוך. שם אחד, אז מצטרף, תחינו וקצירו בחוצי שיעור. אומרת הגמרא, דתניה, הינו שיחס, הגמרא בשבס, ידוע, שגוגה שבס וזודן מלוכויס, הוא חייב רק אחד, כי זה שם אחד.
שואלת הגמרא, למה המשנה מדברת משגוג השבס וזודן מלוכס? וניתני זודוין שבס ושגוגס מלוכס, דמחייב מהם חוסר אחד. הלאה קושיית הגמרא, למה כתוב יש רק 36 קריסס? יש בעצם 75. איך 75? 36 מה שמופיע במשנה, פלוס למטס מלוכס. אז למטס עם 36, זה 40 ו-75. 39 ו-36. כן. זה, אבל רגע, אבל כתוב ברשי עין ה', אז מה רשי המורץ? הוא יודע לספור? אז חכה רגע, נסביר את רשי. כתוב ברשי, קראתי לך. מם חוסר אחד, אומר רשי, ליטנה עין ה' קריסס, ובמשנה מופיע רק עין ד', 74, זה, אבל איפה, מה פתאום עין ה', אחד מהם זה שבס? התירוץ הוא ששגיגה שבס וזודן מלוכס נחשב לשם אחד פלוס, אז יש פה בעצם את ה... יחד עם זה, 75, זה כוונת רשי. אבל הגמרא שואלת, למה הגמרא מדברת מזה? שהגמרא תכתוב, שגיגס מלוכויס, ואז שוב פעם החשבון יהיה לא 36, אלא 74 או 75, איך שאתה רוצה. אומרת הגמרא, דתניא, אומרת הגמרא, למה מופיע פה במשנה הכוונה על שגיגס, שבס וזודן מלוכויס? אומרת הגמרא, שגיגה שבס וזודן מלוכס עדיף אליי, דמחטוס מי אלוהי מפטר. מה פשט? אומר רשי, המשנה רצתה לכתוב את הדוגמה של שגיגה שבס וזודן מלוכס עדיף לי. למה עדיף לי? כי לא ידע לומר לי שחטאת אחד הוא חייב לכל הפחות. אומר רשי, תסובו שהיו עם חול, וזאת המלוכה שיודע שמלוכה עשה לנו אסורויס? כן. אז יש בריסקרוב בקריסס. הנה, חידושי הגריז, אני קורא לכם. שם בגמורו, שגיגה שבס וזאת המלוכויס. ומה החידוש? זה עדיף לי. למה? כי יש חידוש. מה החידוש? שהוא חייב חטס. למה? כי הוא היה שגוגס על שבס, אז יש שם אחד. אומר הבריסקרוב, והחידוש הוא דאי כחיוב חטס. אף על גב דאה ובזודוין, אין שום. הגם שהיה מייסד על המלוכויס. וצורך ביור, מהי זודוין שייך בי דייפטור מחטוס, מאחר דאינו יודע שהם שבת וצורך חיון. משהו לבריסקרוב. הבריסקרוב שואל, אתה מתבסס על זה שהוא היה זדון במלאכות, ובגלל זה אתה רוצה לומר, יש חידוש, הוא חייב חטס. איזה חידוש יש? פשוט. הוא היה שייג על שבס, אז זה חייב חטס. מה השאלה בכלל? איזה חידוש יש פה? בגלל שהיה זדון המלאכות, אז לכן יש חידוש שהוא חייב חטאת? זה פשוט שהוא חייב חטאת, כיוון שיש שגיגס, שבס. אני אומר, אפשר לומר ככה, ברמב״ם בהלכות שבועס כתוב, יש רמב״ם לחושבו פרק ג' הלכה י' א', אם אני לא טועה. פרק ג' הלכה י' א', לחושבו נשבע על כיכר שלא יאכלנה. ואחד נשבע על כיכר שלא יאכלנה. ונצטער עליה ואכלה מפני הצער. והוא שויגג. שרדימו שמותר לוי לאוכלו מפני הצער. הרי זה פוטור מן הקורבון, לפי שאינו שב מדיוסו ליודו שאסורו ואוכלו בטוס. מה כתוב ברמב״ם? זה כדאי, רמב״ם חשוב. מה כתוב ברמב״ם? אחד נשבע שלא יאכל כיכר. ואחרי איך הוא הצטער? אז הוא חשב, כיוון שיש לו צער, מצטער פוטור מן הסוכו. יש לו צער. יש דיונים גם בשאר המצווה שיש את הדין הזה, מצטער פוטור. היה לו צער, אז הוא חשב שזה היתר לאכול את זה. רמב"ם קורא לזה והיה שויגג, כי הוא, לא, הוא חשב שזה מותר בגלל שיש לו צער. הוא לא התכוון לצייר את עצמו. בסוף הוא לא יכל להיפטר מזה. והוא אכל, אז זה לא שויגג שהוא חייב קורבן. שוגג חייבים קורבן. והרמב"ם קורא לו שויגג, הוא פטור מקורבן, כי הוא היה בטוס. זה בחינת אוי ממותר כזה. אז רגע, תשמעו. יש תורזוב. ביורדיה, בסימן צדיק טס, יחוסתה רובה, סיבקוטן טס. קל לזכור, צדיק טס, סיבקוטן טס.
דוקטור עזוב מביא תשובות מעריק. המעריק נמצא בשורש קוף סמך ג', מביא הטור עזוב שם את המעריק, שהמעריק אומר, אישה שהייתה אשת איש וזינתה, אישה שהיא אשת איש וזינתה, לא בגלל שהיא רצתה למעול, יש לה משהו נגד בעלה, היא חשבה שאשת איש מותר לה, מה יש? אומר המעריק, ככה מדייק, שזה ויסוס נקרא שויגג. למה זה נקרא שויגג? לגבי בעילה זה לא שויגג, למה? כי שם כתוב, ומועלו מעל בוי, היא מועלת בבעל. פה היא לא מועלת בבעל, פה היא חשבה שמותר. מתי זה נקרא כשמעלה בועל? מה שמה אומר הטור עזוב, איפה שאין לי את הפסוק הזה, או אם מוטו נקרא שם, זה מחלוקת הרבה בעצם בגמרא בין אביי לרובה, גם במלכס וגם בסכר שבס. אם מוטו זה שויגג קרוב למזיד, או זה אונוס. אבל זה המחלוקת בגמרא, אבל הטור עזוב פוסק להלוכה והוא מביא את המעריק. הפלא הוא על הטור עזוב הזה, שהמעריק הזה נפסק בשולחן ערוך באבן העזר בסימן קע"ט. סוף אבן העזר, קע"ט, הלכות ייבום וחליצה. הרמ"א פוסק את המעריק הזה. אז הטור עזוב היה צריך להביא את הרמ"א שפוסק את זה להלוכה. מה הוא צריך? תשובס מעריק. הוא לא מציין שזה הרמ"א פוסק מפורש את המעריק הזה בהלכות ייבום וחליצה, קע"ט, סיף ג', אם אינני טועה. היא חייבת חליצה. מה? לא מדבר עכשיו על חליצה, הוא מדבר האם היא נקרא שהיא זינתה, שזה נקרא, היא חושבת שהייתה שוגג, היא לא חששה שזה האיסור, היא לא הבינה מה מחייב אותה בזה שיש את איש. אז אומר המעריק, כיוון ששם כתוב למעול בו עם מעל, והיא לא חשבה למעול בו, אז זה שויגג. איפה שאין את הלימוד זה נקרא שויגג, כך אומר הטור עזוב. דרך אגב, זה גם רמ"א בהלכות נידה, בסימן קפ"ה, סעיף ג', כתוב לגבי מי שמשמש עם אישה ובאמצע התשמיש נודע שהיא נידה, אז הוא צריך לפרוש, אבל הוא צריך לחכות, נועץ ידיו בקרקע עד שהעבר מת. ואם פרש בעבר חי, אומר על הרמ"א את הלושן שלא יודע שהוא אוסור והווה שויגג, כך אומר הלושן הרמ"א, קפ"ה, סעיף ג', בהלכות נידה, אומר הרמ"א, אז בעצם הרמ"א הזה מתאים למה שהוא אומר שם באבן עזר מפסק את המעריק, ששם יש פסוק, אבל בלי פסוק זה נקרא שגי. אז הטור עזוב, שחדש את זה מעצמו בלחוס תרובס, יכל להזכיר גם את הרמ"א באבן העזר, ששם מופיע המעריק להלוכה, וגם יכל להזכיר את הרמ"א בקפ"ה, שהוא לא מזכיר את שניהם. תסתכלו שם, מצד נקטי צפקות נטס. אבל פה כתוב ברמב״ם, החבר'ה מן הזה חשב שהוא גוי ממות, בגלל שהוא מצטער, מותר לו לאכול, אף פשוט נשבע. אז והיה שויגג, איך לא שונה רמב״ם? ונצטער עליהו באוכלו בני הצער, והוא שויגג, שהרי דומו, הוא דימה לעצמו, שמותר לו לאכול בפני הצער. הרי זה פוטור מן הקורבון, למה? כי שויגג נקרא אם אני שויגג באיסור, אבל לא שאני מדיין לעצמי שזה מותר לי בגלל שאני מצטער. לא ידעתי שיש איסור בשבועה. אז זה נקרא שויגג, לשוב מדיוסי. אבל פה הוא יודע שאיסור שבועה, רק יצחיינגרת, הוא דמיין לעצמו שבגלל שהוא מצטער, אז מצטער פוטור, מסוכי, אז פוטור גם מזה. אז אומר הרמב״ם, מה זה נקרא? זה נקרא טוס. אז עכשיו אני אומר, זה הבריסקירוב שואל על הרשי, בעצם יותר על הגמרא בעצם, בקריסי, שהגמרא אומרת, למה לתנא עדיף לכתוב שגיגת שבת וזדון מלאכות? כי יש חידוש. מה החידוש? שהוא חייב חטאת אחת לכל הפחות. אף על פי שהוא היה מזיד. שואל הבריסקירוב, מזיד? מה נוגע לחטאת? הוא היה שוגג על השבת. יכול להיות, בתור הווה מיניה, החידוש הוא מונח בזה. המחסכין הוא מחדש ששגיגת שבת נקרא, אנחנו קודם הבאנו את המנחם זמבה שלומד קצת בתיסי שריד, ששבת זה זמן איסור, אבל המלוכו היא האיסור. זה הביא תיסי שריד בקוף למתחס. במחסכין הוא כתוב, זה הכל כשזה שגיגס מלוכויס. אבל כשזה שגיגס שבס, אז זה שם אחד, ולכן באמת מצטרפים חצי שיעור מקצירו ותחינו. בשיטה מקובץ כתוב שלא מצטרף. מה המחלוקת פה ביניהם? מה היסוד במחלוקת? מה שהבריסקירוב שואל, מה החידוש של שגיג השבס? היה מקום לומר שמחד הוא זודן המלוכס. מה פה זודן המלוכס? הוא יודע שאסור לקצור. הוא יודע שאסור לטחון. הוא יודע שאסור לעשות את המלאכות האלה. נו, אז מה שייך להגיד שהוא שויגג? הוא לא ידע שהם שבת? אז זה כמו אחד שחשב שבגלל שהוא מצטער מותר לו לאכול. אז הוא פשוט, זה טעות, הוא טעה ביום. מחדש את הגמרא, לא.
היות והוא מזיד על המלוכויס, ולא ידע שהוא שבס, וזה מצרף ליחוד של שיעור, כמו שהמחלס חינוך אומר, אז זה מקבל דין של שגיגה שבס בעצם האיסור, ולא דבר צדדי. אהב המינה הייתה שאולי נקרא דובר צדודי, כמו מצטער בחושבועס. החידוש הוא שמה, מה שכתוב פה, שזה עדיף לתנא לכתוב, ששגיגת שבת הופכת את זה באמת לשם אחד, כמו שרואים במחס חינוך שמצטרף תחילו וקצירו בחוד ששיעו, כאשר בעצם אם זה שגיגת מנחות זה לא מצטרף, כמו שחלב ודם לא מצטרפים חוד ששיעו מחלב וחוד ששיעו מדם, לא יצטרף אז גם שם לא יצטרף, כשזה שגיגת מלוכת, אבל ששגיגת שבס שם אחד כן יצטרף, למה? כי שגיגת שבס לא נחשב לדובר צדודי, לטעות שלי, שחשבתי שהיום יום חמישי, אוי, חשבתי שחמישי, אז זה טעות, זה כמו פה, חשבתי שמצטרף, לא, זה לא אוי ממותר, זה שם מיסור, אז לכן, אף על פי שהיה זודם במלוכויס, כיוון שהשגות השבס, אז זה החידוש, עדיף לו, שכל הפחות חטאת אחת הוא חייב. זה מה שאני אומר. לפי זה נבין, אני אומר, רבינו, מה, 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 מה? כן. ודאי. כי שם, זה דבר צדדי, זה לא נקרא שויגג, אז הוא לא חייב קורבן. פה הוא יהיה חייב קורבן, כי זה לא דבר צדדי. היה מקום לומר שזה כמו פה. אז זה החידוש, שזה לא כמו זה, אלא זה שם שויגג. אז לכן הוא חייב קורבן, אז זה החידוש. לכן התנא בקריסס נקט את זה, ולא נקט את הדוגמה של שגיגס מלוכס. לפי זה נבין, רבינו חננל אומר, בשבס עין בייס, אני קורא את הלושן, ובפלוקטו דרבי יוחנן איתמר, נסכוון להגביה את התולוש, וחתך את המחובר, לכולי אלמה לא ימחייף קורבון, דהה לא יסכוון למילתו דאית בו איסורו, אלו להגביה בו אילום נסכוון, אף על פי שחתך את המחובר, לא יקרינם בי נפש כי תחתה בשגוגו, ולא יאווה חויטה בשגוגו, אלא מסכוון למייסה מייבי לידי חטא, והוא אינו יודע שהוא חויטה. מה כתוב בברם נחננן? אם אחד מתכוון להגביה מותר בשבת, זה לא מייסה איסו. וחתך את המחובר, כולה אלמה אומרים שהוא פטור. זה הדין שמסעסק. זה מסעסק. אז מה כתוב פה בברם נחננן הזה? אם הוא מתכוון לדבר שמביא אותו לידי איסור, לחתוך את התולוש וחתך את המחובר, זה לא מסעסק. כי הוא התכוון למלאכה שאסורה בשבת, רק הוא חשב שהוא חותך תולוש. בסוף הוא חתך בחובר, אבל לחתוך זה מעשה איסור שיכול להביא אותו לידי חטא. הגבעה לא מביאה שלו לידי חטא. זה כתוב ברבינו חננאל פה. אז זה דין שמסעסק. ואז הוא פטור. פה נכנסים פה ידוע לרב עקיבא איגר המפורסם, פה נכנסים לרב עקיבא איגר המפורסם בסימן ח', כן? שאומר שמסעסק זה מייסי אביירו, רק יש פטור. שויגג חייבים קורבן. הרגע דיברנו ששויגג אפילו שגיגה שבס חייב. וזה חידוש במשנה בקריסוס. הבריס קרוב שואל למה? זה פשוט, זה לא פשוט. כי המקום זה טוס. אז שגיגה שבס מתחדש. והראיה זה שם אחות, אז זה מצטרף כמו שדיברנו. ממחס חינוך. והראשית מקובץ בקריסוס לא לומד ככה כמובן. אז בקריגר אומר, מביא את התוספות בשבס, תוספות בשבס, עין ג' כן, ששם אומרים תוספות, אם אחד שחט בהמת קודשים בחוץ, וחשב שיחולין, אז זה נקרא מסעסק. אז הנה, בתי שבס פנית כאן גודל, ותמציס דבריהם, זה בנסקה ולך תוך תולוש, היינו שהיה סבור שהוא תולוש, והיה מחובור, מקרה נעשה מחשבתוי, אלא דפוטו מטעם אחר, מקרה שחוטה בו פרט למסעסק. וזהו בכל איסורים, דים סבר בהמה זו חולין, הוא חשב שהבהמה היא חולין, ולכן שחט אותה בחוץ, אבל באמת זה היה קודשים ושחטה בחוץ, זה פטור. למה? כי זה מסעסק, הוא חשב זה חולין. ואם נסכוון לחתור מחובור זה, וחוטר מחובור אחר, חי גבנה בעל מחייב, דמסקה ולשחות באמס קודשם זו בחוץ, ושחת באמס קודשם אחרת בחוץ חייב, אבל בשבס פוטו דולנס המחשבתוי. בשבס יהיה פתור כי מלאכס מחשבס הזאת, והוא רצה את זה ונפל על זה, אז אין פה מחשבס. זה החילוק בין קודשם. על כל פנים, הדמיון בין
בן ויסטוס, במקרה של באים הסקוטשים, כן? אומר כבאגי אחרי זה, אומר ככה, אבל זה תמוע, הוא אומר, אם כן, הבאי ורובד הפליגי בנסקוון לך תוך תולוש וחתך מחובו, וכי אז להכל שלא עלי בדילכסה, ראים בראשי קריסס, פרק סופר אוכל, מתניסים דמשמה, דרבי דדור השטרתה דבוק היה על חד ועל הידיע ועיין, הרי אומר כבאגי ככה, ועל כן נראה לי דובר חודוש, דמדה ממעטינן מאשכותו בו פרט למיססק, לא ידע מיססק לא ינסה עבי רכלל, אלא דמיקרא עבי רו בשויגג, אך בשויגג כי היי ממעטינן מאשכותו בו דפוטו מקורבן, אבל מקום מקום מיקרא שליג הסיסור, אבל מדה ממעטינן מטעם דמלכס מחשבס אסרטוירו, איכו דלקו מלכס מחשבס, אינו בכלל מלוכו ולא נסה עבי רכלל. מה אומר כבאגי? מיססק נקרא מייסה עבירו, אבל הוא פטור, זה לא כמו שוגג, שוגג חייב קורבן, חטאת, מזזק פטור, אבל מייסה עבירו זה כן, נפקמין אלה שכמה דברים, לגבי אבדוי וכו', מביר בקבעי גן נפקמין את. אבל איפה שאני פותר דבר מחמת מנכת מחשבת, אוסרו תוירו, זה הופך לי את הדבר שהוא בלתי מייסה עבירו, הוא אפילו לא מייסה עבירו. ידוע שהנסיבס חולק עליו, הוא מזכיר אותו פה. ראיתי לי דידי, בעל החווס דאס, בספרו מקור חיים מלכוס פסח. כן, אבל בספרו מקור חיים מלכוס פסח, סימן תוף למד א', היקשו, בלא יודו, בלא יודו שחומץ בבייסוי, עמי נוקטו הפוסקים דה ושגוג הסווירה, ההוא מססק, דלא יודו כלל דחומץ בבייסוי. הפוסקים אומרים, אם אחד לא יודע שיש לו חמץ בבית, אז כותבים שלכאורה זה מססק, ונדחק לחלק בין עבירה שיש במעשה לאין במעשה. ואני דעתי, עיקר דמיססק, מי שגם כן עבירו, אלא דולקי וטירו, חטאת עליו. איסור זה איסור, זה עבירו. הנסיבס לומד שמיססק זה אפילו לא מייסה עבירו. בעצם, בגמרא בקריטות זה מחלוקת רב לזר ורב ישוע. בקריטות יוטט עמוד א' במשנה, רב ישוע אומר אשר חטא בא פרט למתעסק. ורב לזר אומר, אשר חטא בא עד שיוודע לך במה חטא. הוא צריך לדעת אם זה חלב או דם, או אם זה זורע, אם זה חוירש, הוא צריך לדעת מה הוא עשה. שואלת גמרא, מאיפה הוא ידע מססק? לא, מססק זה אפס, זה כלום. בעצם, במרחשת, אני זוכר, כותב בסימן למד ג', כותב במרחשת, שהמחלוקת של רב כבי עגר והמקור חיים, זה בעצם מחלוקת של רב לזר ורב ישוע. מי שלומד אשכותו בו פרט למיססק, לומד שזה מייסה עבירה, התורה פטרה מפסוק. זה בעצם לומד רבי ישוע, כמו שרבי עקיבא איגר לומד. ורב לזר לומד מהסבורש, זה לא מייסה עבירה, לא צריכים פסוק. הוא לומד מאשכותו בו, הוא לומד משהו אחר, הוא לומד עד שיהיה לך במי חוטה. אבל איפה הוא ידע מיססק? זה לא מייסה עבירה בכלל. טוב, האמת שרבי עקיבא איגר הזה דנים. אני, לפני שאני רוצה להמשיך, יש ספר, סתום אתם, שמעתם עליו? ספר פניח רזה, אחד מהראשונים. רבי צחוק, על התוירו, רבי צחוק ברבי צחוק הלוי. רבי צחוק ברבי צחוק הלוי, כנראה שהוא נפטר. הוא כתוב מהראשונים, מאיך עוד מגדל הראשונים. רבינו יצחוק ברבי צחוק הלוי, כך כתוב לי פה. אז בפרשת השבוע, תשמעו טוב. לך שויב מחשובויס, כתוב בתורה, בבצלאל בן אורי. אומר הפני אחרא זה, לחשו מחשובס, דרשי למיני מלכס מחשבס, דווקא אוסרו תוירו. איפה הגמרא הזאת? אפשר לקבל גמרא חגיגה? חגיגה דף יוד יש. הוא לא מביא את זה. דרשינן, איפה? דף יוד עמוד בייס, חגיגה. למעלה. חגיגה. כן. יש כוח שאתה פותח את זה, זה ככה חוסך. יוד עמוד בייס. גמרא אומרת, מלאכת מחשבת אוסר תוירו, מלאכת מחשבת לא הקסיבו. פה כתוב, ומי הררין תלויים בסערה, הלכו שבס. אומר רשי, מלאכת מחשבת, שהמחשוב וחושבו בדעתו ונזכוון לו, וזה לא נזכוון לזה,
לבניין זה, לפי כך פוטור, וזה רמז מועט, דאילו מלאכס מחשבת בשבס לא הקסיב, אלא במשכן הוא דכתיב, לחשוב מחשובס, ולפי שסומר בפרשס ויעקל, פרשס שבס, בפרשס מזכן, אנו למדי מלאכס מחשבת לשבס. פה יש רשי חשוב בחגיגה, הרבה לא יודעים אותו. רשי אומר, זה כל אחד יודע שלומדים את המלאכות בשבס מלאכס המשכן, אבל רשי אומר, ריות וגדו ולחשוב מחשובס במשכון, וסמיכה של משכון למלאכס השבס, כתוב ביחד, אז מזה לומדים ש... כמו במשכן היה לחשוב מחשובס, אז בשבס גם כן צריך מחשוב. ואם אין מחשוב, אז זה לא מלוכו, זה לא נקרא מלוכו. זה הרשי בחגיגי יהודה מודבייס. עכשיו תשמעו, אומר הפני אחרא הזה, אני קורא, אומר ככה, לחשוב מחשובס, דרשים מיני מלאכת מחשבת, ותאימו, אם כן, למה לי השכות או בו? דממעטין מיני פרט למסעסק. תאיפוג לדענו מלאכת מחשבס מרבי. הוא אומר, מה צריך בפסוק השכות הבו? רבי ישוע לומד השכות הבו, פרט למסעסק. מה צריך פסוק? זה לא מלאכת מחשבת, זה עושה את תוירו. לחשוב מחשבת. ויש לו אמר, יש פה הגעה בסוגריים, כנראה הוספה, ויש לו אמר, זה לעניין חיוב, נפקה מלחשוב מחשבת, כשכותו נפקה דמסעסק, אין בו חטא כלל, ולא לבות שאינו חייב. והשכותו לחוד אינה מהה ומוקמין לה במסתבר דחיוב רק לפוטר מחיובו. מה כתוב פה? פה כתוב רב כיבי איגר ולא הכי רב כיבי איגר. מה כתוב רב כיבי איגר? שבאמת מסעסק זה מייסי אבירו. רק יש פטור. רק מאיפה אני יודע את הפטור? הוא אומר מלחשו מחשובויס. ומהשכותו בו זה לומר לי שמה שאפילו אין בזה מייסי אבירו. תקשבו עוד הפעם ויש לו אמר. זה עניין חיוב נפקה מלחשוב מחשובס, מלאכת מחשבת, זה הפוך מבקבי איגר. בקבי איגר אומר הפוך, אשר חוטו בו בא להגיד לי שאין חיוב, ומה עושה לי לחשוב מחשובס, שאפילו אין בזה מה יישא עבירו, איפה שצריכים מלאכת מחשבת. אבל אשר חוטו בו פרט למסעסק, מסעסק רטו בכל התרקולה, זה לא דווקא, יש ריטבו ביומה למדלת, ריטבו ביומה למדלת, חשוב מאוד, שאומר, יש הרי תוספות בכמה מקומות בשס. תוספות אחד נמצא ביומי למדלת, באמת שם, ביומי למדלת. שם כתוב שמסעסק זה לא מלאכת מחשבת. זה הסיבה שמסעסק פוטו, כי זה לא מלאכת מחשבת. אז מה שמה מתוספות שמלאכת מחשבת זה כמו הפני הכרזה. שלא השכותו בו פותר לי, אלא זה לא מלאכת מחשבת. תוספות ביומי למדלת נדבית. המלאכת מחשבת פותר מסעסק מקורבן. כך כתוב בתוספות ביומי. תוספות בכתובות, ה' עמוד ב', ו' עמוד א' ממשיך. אומרים תוספות חילוק בין מסעסק לאינו מסכוון. מסעסק זה לא מלאכת מחשבת, ואינו מסכוון זה כלום, זה אפס, עוד פחות מזה. זה לא מלאכו בכלל. זה האחרת. תוספות בשבס, מ' עמוד ב' יש, שם כתוב שזה פטור, ולא שזה הופך את זה לאינו מייסי אבירו. בקיצור, מה שבקיבאיגר מחדש וחולקים, בתוספותים זה לא כך ברור. יש שלושה תוספותים, אני חוזר עליהם. קסובס, ה' עמוד בייס, ממשיך לבוב עמוד א', י' מלמד ד' עמוד בייס, ושבס ממלף עמוד בייס. בריטבו בי' מלמד ד' כתוב, שבכל התרקולה הפטור הוא מסעסק. זה לא דווקא במסעסק, ובמלאכת מחשבת, צריך רק בשבס. לא צריכים במגבים אחרים. איפה זה? אומר הריטבו לא, כל התירוק שלו שבס וצריכים ללכת לשבת בכל התירקולה. ריטבו ביומי למדן, לוקח אחריות על כך. חידוש עוצום ונוירו, שכאילו מלאכת מחשבת, שמעת כזה דבר? שמלאכת מחשבת לא רק בשבס, אלא בכל התירקולה. כי זה רוקש בשבס. כי אחרת לא מסתדר לו שאם הפטור של מלאכת מחשבת, אחרי זה רק בשבס, כמו שתוספות באמת אומרים ב... תוספות בכתובות, תסתכלו בה' עמוד ב', מוכיחים שאינו מסכוון זה לא מחמד מלאכת מחשבת, כי אינו מסכוון זה פטור בכל התרקולה, בגמרא בסנהדרין זרק אבן שם ופגע במישהו אחר, פטור, ומחשבת זה רק בשבת, אומרים תוספות. ברית וביומה כתוב שכל התרקולה צריכים למחשבת בכל התרקולה. רית וביומה למד ד'. עכשיו נחזור לענייננו. בפני הכרזה כתוב כמו בקבי איגר, שבעצם, לא כמו בנסיבס. הנסיבס הרי אומר שמסעסק זה אפילו לא מייסי אבירו, ולכן הוא מתפלל, למה בחומץ? אז הוא עושה חילוק, מה מתראה את הנסיבס? למה בחומץ יש איסור? הרי הוא לא יודע שיש לו חמץ. הוא אומר, איפה שהתורה אמרה לעשות מייסי, שאני עושה איסור, שם אם אני לא יודע,
אז זה כמילו מססק. אבל פה אמרו לי, שלא יהיה לך חמץ. אז זה לא מייסה לעשות, זה כאילו שם ואל טייסה, ככה מקלק הניסים ושם במקור חיים. לכן אפילו אם אין לי, זה לא גדר שמססק ויהיה, ובאמת אסור לי, ואני עובר בעלי רואה בעלי מוצא. כן? יש לזה ראיה דרך אגב מהגוי בהתחלת כל שואה, שם בעלי רואה בעלי מוצא, בהתחלת פרק כל שואה. יש שם בטייסוס, בגוי, בטייסוס, אם הוא לא ידע אם הוא עובר אל בעלי מוצא, אם הוא לא ידע שיש לו, אם זה גם נקרא בעלי מוצא. זה בעצם הנסיביס מדבר שם במקור חי. אבל בפני אחרז אני אומר, כתוב הפוך בקווי אגר. בקווי אגר טוען, מאיפה יודעים שמסעסק לא חייב? זה מהפוסוק, שחוטה בו, פרט למסעסק, שם לא חייב. מה עושה לי מלאכת מחשבת? שאפילו מה יסבר את זה לא יהיה. אבל בלי זה, אז רק זה, אז זה, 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 זה עבירו, רק יש פטור. והפני אחרז אומר, לא. ויש לו עם הדלעניין חיוב נפקה מלחשוב מחשוב אויס. ומהשכות הבו פרט למסעסק שאין בו חטא כלל. האמת שמסתבר כמו בכיווי איגר. כי הפסוק השחטה בה, איפה כתוב בתורה? בבתחלת ויקרו, זה מדבר על קורבונס. אז השכות הבו פרט למסעסק שלא חייב קורבן. אז זה פותר, אבל לא שעוזר. הפסוק לחשו מחשובויס, זה מה שרשי בחגיג ידועית עמוד בייס, זה מלאכס המשקל, לחשו מחשובויס. זה לומר לי שאם אין מחשבס, אז זה לא מלוכו בכלל. אז זה מתאים גם כי ואיגי יותר מהפני החזה. והפני החזה ממשיך ואומר, ואם היה לי רק השחוטו בו לבד, אז הייתי אומר, הווה מוקמין אלה במסתבר, דחיוב רק לפוטרוי. אבל לא הייתי אומר, זה לא מה יעשה אווירו. כן? אם היה לי רק את זה, אבל יש לי את שניהם, אז הוא אומר הפוך, מבקי ואיגי. למה צריך פסוק להגיד לי שזה לא איסו, שזה לא מה יעשה איסו? אם יש לי פסוק שפותר אותו מקובר, אז גם הוא פתור. זה הרבקי ואיגר שדן נפקי מיני, זה הרבקי ואיגר שאומר שלוש ארבע נפקי מיני בתשובה שלו, מה עוזר לי פטור ובכל אופן זה מה יעשה אווירו לגבי שביטס אבדוי, לפי הנעל דמיסעסק אבי ככל מילה אווירו, אלא דמיקרי שגגת אווירו, ובכי גב נגרס הכל זו לפוטר מחטוס, אבל אווירו יש כאן, אלא מכל מקום בשבס, כיוון דלו יודו, מהמחת לא ימיקרה מלאכת שבס, ומה הייתה מנקטו בדברי מלאכת שבס ולא נוקטו מסעס, מצד מסעס זה גם מלאכת עוד הרייסה, רק מיתה מלאכת מחשבס, ובזה שפיר כתבו דלאביה וניחה דאוסו מדרבונון, דיינו דרבנן אמרו, אף בלוי מלאכת מחשבס, אף מלאכת דרבונון, יהיה מלאכת שצריכו לגופו וכדוי מה, וכו' וכו'. יש פטורים, אבל יש חיובי דרבונות. אבל אם אני מסעסק מפקיע ממייסי אווירה, זה כלום, זה אפס. כמו שתוספות אומרים כתובות, עלינו מסכוון. יש הרבה נפקים לגבי שבית הסבדו וכו' וכו'. מה שיש פה אבל לדון, כתוב פה בגויס החדשות פה, יש דבר ראשון, כן, יש רן בחו... כיווי איגר אומר באמצע, הוא אומר ככה, אמנם, תשמעו, אמנם יש לדחויס, היה מקום לדחות מה שחידשתי אני רבקי ואיגר, שמה? שמסעסק הוא כן מייסי אווירו, רק פטור מקורבן, מצד השכות אובו, דקיליים, כי הוא בעצם מביא ראיה מהגמרה בברוכס, נמשיך ככה, הגמרה בברוכס, המוצא קיליים בבגדו, כתוב פושטו אפילו בשוק, וכתוב ברמב״ם פרק י' על החופטס מחוס קיליים, והרמב״ם כותב, שאם חברו רואה אותו, צריך לקרוע ממנו את זה. יפה. וזה נפסק בשולחנוך ביורדי בסימן שין ג' סעיף א', שאם רואה את חברו בקיליים דאורייתא, קוראו. האמת שבגמרא לא כתוב שחברו קוראו. בגמרא כתוב שהוא צריך לפשוט, כי אין עיצו וטבול נגד השם, מדברים עליו עצמו. אבל ברמב"ם מועתק שהוא רואה את חברוי. ובאמת, הראש בהלכות קיליים פוסק, שאם החבר הוא שויגג והוא לא יודע שיש לו כליים, אז אני לא חייב ויסוס להוריד לו את זה. לא חייב לקרוא לו, זה שיטס הראש. למה? כי הוא כמו מסעסק, הוא לא יודע, אני חייב לעזור. הוא נהנה מזה, אם הוא נהנה. רגע, חכה, חכה, חכה. מקודם, לפני אם נהנה, מקודם מדברים עכשיו על העצם הדובור, מה כתוב בגמרא ומה כתוב ברמה בשולחן ערוך. תכף נגיע לנהנה. פסקינן ככה, אומר רבי עקיבא איגר, ואם הוא אינו יודע שיש בבידו קיליים ואחד רואה הוא, צריך להגיד לו אפילו בשוק לפושטו. ועמי, הכיוון דאינו יודע שבבידו קיליים אבי מסעסק ולכה איסודו הרייסה, הוא מיתר משום כבוד הבריאס. הוא מסעסק, מה יש כבוד הבריאס?
אלא על כוחו, מפה יש לי ראייה, דמיסעסק הוא גם מייסי אבירה, אוסו מן הטוירו, רק יש פטור, אבל איסור דראי זה כן, אז אני צריך לפשוט לו את זה. רק רגע, אומר רב קיבי איגר, אמנם יש לי דחויס, דקיליים דאיסור הנועס חימום, הווה כמו חלובים והרייס, אתה יכול להיות רב קיבי איגר? אתה לא יכול להיות. אבל אני אגיד לך למה, חכה עד הסוף. דהווה כמו חלובים והרייס, דמיסעסק חייב. אך מכל מקום, העיקר נראה לי כמו שכוספתי. אז המקיבאיגר אומר כמוך, ואומר, אבל עם כל זה אני צודק. זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי יש רן מפורסום בחולין. נכון, נכון. בנידה סמך א', תפארת שמואל, אני חושב כליים, איזה עוס? עוס בוב! בוב! אז תפתח, תפתח. מה זה עבדתי אתה, מה אתה מדבר עליי? תפתח, מסכת נידה, הגויס תפארת שמואל, מי חיבר, תגיד להם מי חיבר תפארת שמואל, אביר כזבח, קוידבר, אביר כזבח, על זבוחים, נו שמואל קוידבר, מסכת נידה, נו, מה זה נשתו, אין מסכת נידה? רק הרב רגע יסביר לי, בעצם העניין רק לא הבנתי. מה לא הבנת? אני רק רוצה הבנה, אני לא מקשה. אתה באת באמצע, אתה רוצה להבין? אז אני לא יודע מה אני מחויב להסביר לך. תירגע. חכה רגע, אני פה באמצע עם אחד שיצא בהתחלת השיעור. דבר. פתח אותו. סמך אלף עמוד בייס, בנידה. ריחו סקיליים. זה תפאר שמואל על הגוי שם ברן, הוא בראש. ריחו סקילי בגודים. ריחו סקילי בגודים. למטה הגאות תפארת שמואל. מצאת? תפארת שמואל למטה? אוי זבוב! עיניי מה יעשה? טוב, אז אני צודק. אז נחזור. התפארת שמואל ועוד אחרונים, זה כתוב גם בחלקס יויוב. בחלקס יויוב, מדורי קמא אור החיים סימן זין. גם הוא אומר את זה. יש גם בישועס ינקב. באוי זבוב למטה בתפארת שמואל. ווב. אני אמצא איזה עוד זבוב, אז יש פה טעות. סמך בייס, נו. בתפארת שמואל על ההגאות שם למטה, תקרא את הלושן. טוב, תקרא אתה, אני לא יכול לראות בעיניים קטנות. נו, תקרא. כן. ודאי אמור את זה כי אמור את זה גיליים בביגלי חוכמה, נכתב את זה לא פיומוס לפי שהוא מייסינג. והרמב"ם כתב, הרואה גיליים של תורה על חברו, אפילו פשוט השולחנות בשין ג' העתיק את הלשון של הרמב"ם. זה לשון הרמב"ם. והוא טוען שלא... הוא רמב"ם של לבדוק חוכמה. ונראה שהרמב"ם אמר לי שמרגיש בו שהוא מייסינג. או, אז הפשט, וזה כתוב בבח. הבח אומר מפורש בסימן שין ג' שמה פתאום יש במחלויקס? שהוא מה הכי קורא? אז כאילו שהרמו מביא דס הראש. הרמו מביא דס הראש שבשוי לא צריך. המחבר מעתיק לו של הרמב״ם שכן צריך. רגע, כי נקרא מייזין. אומר התפארת שמואל, וגם הבח על המקום. שמי אומר שהרמב״ם למד את זה? הרמב״ם מתכוון, כמו שהוא אומר, שיש לו ראייה שהוא מייזין. אבל פשוט גם הרמב״ם יודע שאם הוא שויגג, לא צריך. ככה גם הבח וגם התפארת שמואל אומר את זה. אבל יש פה, יש תשובה בנוי דיבידי אבל, אתה יודע? בנוי דיבידה, באורחיים סימן למד ה' כן, אורחיים סימן למד ה' כן, כן וגם בדבריכיים אורחיים סימן למד ה' שניהם סימן למד ה' מה כתוב שם? יש שם שאלה מעניינת בנוי דיבידה בנוי דיבידה יש שם שאלה שאחד זנה עם אשת איש רחמון ליצלן שנים על גבי שנים ואחר כשלוש שנים אחרי זה הוא בא והתחתן עם, נתרס עם הבת שלה ואז השאלה אם הוא צריך להודיע לבעל שביסטוס. אם הוא צריך להודיע לבעל שהוא זינה עם אשתו, שהיא אסורה עליו. חמותו! האם הוא צריך להודיע לבעל, לחמיו, שיפרוש מאשתו? אז כי יש בעיה, כי זו משפחה מפורסמת, ומשפחה טובה, וזה יצא החוצה, והבעל לא יודע, הוא שואל. אז הוא מתחיל לדון עם הגברה בברוכז אביוטט. אחד רואה קהיליים על השניים, צריך לקרוא לו כן או לא. אז הוא מביא את הרמב״ם, והוא כותב לא כאבח ולא כתפארת שמואל, וכותב שהרמב״ם והשולחנוך פסקו שאפילו בשויגג צריך לקרוא לו את זה. כן, גם הוא כותב. והוא מביא ראיה מהטור,
אם אני לא טועה, אני זוכר, שמביא ראייה מהטור, כי הטור מביא את הראש בתור פלוקטה על הרמב״ם. אז מזה שהטור מביא שאביב הראש בשויגג חולק על הרמב״ם, אז כאילו שהרמב״ם כתב שגם בשויגג צריך לקרוע. וזה אני דיבי דמחליף. הוא אומר שגם ברמו ובמחבר רואים שהם חולקים לכאורה, זה שני שיטות. אז ככה פוסק לו את זה. והדברי חיים חולק עליו לא לגבי עצם הדיון הזה, מה הפשט במחלוקת הרמב״ם והראש, אלא חולק עליו בעצם המסקנה של הדיבידה שהוא מכריח לפרסם, והוא כותב שצריך ללכת לבזן, מחמיר מאוד, ומדבר שם על איך הדרך של תשובה, בתעניסים, בסיגופים וכו' וכו'. הוא כותב בלשון, כן, הוא כותב ש... שעד ימי מתושלח הוא יצטרך, כזה הוא כותב כזה לא, שעד ימי מתושלח יצטרך לשבת לעשות תשובה על כזה אישו להם, שני רבועים. אבל הדברי חיים, מסתכלו באור החיים, גם סימן למדהי, שואלים אותו את זה, והוא מתחיל עם הנוי דיבידי, ובסוף המסקנה שלו, שדעס גדוי להדור שאין צורך לו אימא. שלא צריך לומר. כן! לא הבנתי. מי אומר? אז הוא ילך לבדים ויחקרו. השאלה אם הוא צריך לבדים, דנה דיודיבידי. אם הוא ילך לבדים, אז הוא אומר, כן, תלך לבדים, ותגיד להם את זה, ותפרסם. והוא מתבסס על הרמב״ם, שאפילו בשויגר צריך לקרוע לו. עד אחד חייב מלכיס. מה? עד אחד מעיד הוא חייב מלכיס. נו, אז מה קרה? עד אחד שהולך לבית דין, ומעיד על מישהו, על האיש הזה שזינתה, כתוב, כזה כתוב שהוא מקבל מלכיס, אבל אתה תסתכל את התשובה בנוי דיבידי ונסה לחלוק עליו, בסדר? מה אתה רוצה להתווכח איתי עכשיו? זה הנוי דיבידי, תראה את התשובה בלמד אור החיים. הדברי חיים באמת מפלפל ומגיע למסקנה שלא יאמר. אבל אני הבאתי את זה לא בשביל הדיון הזה, כי זה לא שיעור הזה, אני הבאתי את זה איך הוא לומד פשט במחלוקת של הרמב״ם והראש, שפשטות בבח ובתפארת שמואל כתוב שהרמב״ם בשויגג גם יודע, ואחרים מביאים בשם הרמב״ם, שהרמב״ם סובר שגם בשויגר צריך לקרוע לו את זה, וכו' וכו'. עקב זה נוגע לענייננו. אבל, מה שאתה טענת מקודש, רבי עקיבא איגר אומר, בכל אופן אני צודק, מה אומר רבי עקיבא איגר? רבי עקיבא איגר אומר, בעצם בכליים זה לא בעיה, כי שכן נהנה. המסעסק בחלבים והריות חייב, שכן נהנה. והנאה, גמרא בבובקה מלמד ב', הופכת את הדבר הזה למייסה. הנאה פועלת שהמעשה יקבל שם של מייסה, זה גמרא בבקה מלמד בייס. אז ממילא הם טוענים שפה זה הנאה, זה טוען כבי איגר, ולכן אין ראייה מהגמרא בברורת. כבי איגר רצה להביא ראייה שמיסה סגו מייסה אביירו, מאיפה? מזה שהגמרא אומרת שהוא צריך לקרוע את הזהו. מה זה לקרוע? הורה מסעסק, גם בשויגג. אלא מה? זה מייסה אביירו, צריך לקרוע לו. אומר כבי איגר, אולי לא, אולי זה... אבל הוא אומר, בכל אופן נראה שאני צודק מה שאמרתי מקודם. למה? כי ברן בחולין, כולם מביאים את הרן, אחי עזר ועוד כמה אחרונים, גם החלקסיו ועוד, וגם שיש ינקב, בהלכות שבס, סימן שין חוף, יש אריכות שלמה, למברג, אורנשטיין, בשין חוף, ויש בשיש ינקב אריכות, שהם אומרים, שהרן אומר שרק במידה דאכילה, הנאה של אכילה, המסעסק בחלום והרייס חייב שכן נהנה, זה מידה דאכילה, אבל לא הנאה של בגד או משהו. בפרט שפה הם אומרים שיש רבי עקיבא איגר, יש כל כך הרבה מהדורס, רבי עקיבא איגר וחסם סייף איזה שני גאוני ישראל שמדפיסים ספרים עד היום. אתה ראית שמישהו שנפטר מדפיס ספר? לא, במייסים חופשי. כבי עגב וכסם סוי ומדפיסים ספרים עד היום. למה? כל רגע מוצאים כסב יד חדש ומוצאים, זה לא פשוט. בכבי עגב יש הרי מדור שלישיז ורביז וחמישיז וליקוטי וגיליוני וכל הזה. יצא מדורה שהרב ביטון הוציא הרי מדורה מאוד יפה עם כל מפתח. שם יש בסימן חוף מדור חמישיז שבכבי עגב עצמו מביא את הרן הזה. הם מעירים עליו שהוא שכח כאילו רן, שרן אומר רק באכילס הנועה. אז מה אתה בכלל, איזה הווה מינה שלך בכלל לומר שזה שייך לחלום והרייס בכיליים שכן נהנה. אז רבי עקיבא כותב שהרן לא שייך לזה. בעצם זה קושייה אדירה, אמר רבי עקיבא. רבי עקיבא אומר, אמנם יש לדחות בכיליים דייסור הנעת חימום וכמו חלבים והרעיות. רן אומר מפורש הפוך, תזכיר את הרן הזה. יש תשובה קטנה בסימן חוף שהוא מזכיר את הרן, והוא אומר, זה שתי דברים נפרדים. למה? מה שהגמרא מדבר, מה שהרן מדבר, מדבר על מויכריק סוס שהם לובשים את הבגדים, שם אין להם הנאה, פשוט הם, הוא הולך עם הסחורה, הוא מוכר ברחובות, אז הוא הולך, הוא לא צריך את הבגד. אבל פה הוא במויסה חמו, במויסה קשום, הוא רוצה ליהנות, הוא כן נהנה, ככה אתם כבי עגר.
אז יכול להיות שהר"ן יודע שאיפה, שם זה באמת מתכוון הר"ן להכיל, כיוון שבקיליים הוא לא מתכוון ליהנות, כי הוא רק מוכר בגדים, הוא רק מוכר את הכסות, אבל איפה שהוא הולך, הגמרא בברוכס יוטס מדברת שאחד לבוש עם הבגד כיכר בחוץ, והוא נהנה, הוא נהנה, מה? לבין אחד שהולך עם הבגד, כי קר לו. אז ממילא, הר"ן לא נוגע לזה, הר"ן חילק איפה שזה באמת לא הנוהה. למה הר"ן אומר אחילה? מה? הוא מתכוון להגיד דברים שדומים לאחילה, כמו שאחילה זה הנוהה, גם חימום זה הנוהה. אבל בגמרא של מוכר כסוס לא שייך, כיוון שהוא לא כך אומר כבי עגל. טוב. אז האם אדם עכשיו הלך בדרך, כן. בכתף נדלק לו האור ושבת? ומה? אדם הלך בבית, ותוך כדי בכתף נדלק לו האור ושבת. מה זה בכתף? והוא נכנס, זה מסעסק, ודאי זה. לפי הנסיבס, זה לא מייסה עבירה, לפי המקיבי, זה מייסה עבירה. רק את זה, דוגמה יותר פשוטה, אדם בחושך, קם בשתיים בלילה, צריך ללכת לטואלט, לבית הכבוד, והוא ממשש את הדלתות, כי הוא לא יודע איפה הדלת, ופתאום הוא מדליק את החשמל. הוא בכלל לא חשב על זה ולא יודע, הוא יודע ששבת, יודע שאסור, יודע הכל, הוא לא רצה את זה בכלל. הוא רצה לתפוס את הדלת, זה מסעסק. ודאי, מה השאלה? מה? אז אין מלאכת מחשבת. אבל הנסיבס טוען במקור חיים שמסעסק עצמו. אבל אמרתי מקודם בשם המרחשת שאומר, שמה, הנה במקרה יש לי פה את הרכיבי, צילמתי אותו. מה זה מתכוון להגביע את התלוש וחתכת מחובר? כן, אז אמרתי, קראתי רבינו חננאל. הוא התכוון לעשות דבר שיכול להביא אותו לדחת, לחתוך. אבל הוא התכוון להגביע, זה כבר משהו אחר. להגביע זה לא מייסי איסו בכלל. זה נקרא מסעסק. זהו, אז זה מסעסק. רק בגבי מחדש שמסעסק זה גם מייסי אבירו. אבל יש פטור, לא חייב, אבל זה מייסי אבירו. בא הנסיבס אומר לא, בא המרחז אומר זה המחלוקת רבי שוע ורב לייזר. אמרתי מקודם, עשרות נפקי מיניות, תסתכל בתשובה, לגבי אבדוי, לגבי איסו דה רבונון, לגבי פסיקרי שב, וכו' וכו'. רבי יצחק פלאדי, כן. מה, רבי יצחק פלאדי. כן, כן, שומע. זה יפל הלב. כן. הרבה שם חי פלאדי. כן, כן, כן. הוא פוסק תרכיב ויגר לעלות. נו, נו. הוא מסעסק זה עבד, והוא מביא לזה רעי מהארי. שהארי יותר משאר גלגולי, שאחד הלך, והוא תלתן חול בנה. טוב. אוקיי. מה שצריך רק, רבו ישי, מה שצריך לעורר פה, מה שאחרונים אומרים באים רבינה בלחוש שבס בסימן זין, ועוד אחרונים אומרים שמתוספות בסנהדרין, הוא הרגע הזכיר שלא חוקר בקיבי עגר, מתוספות בסנהדרין רואים לא ככה. תוספות בסנהדרין בדף סמך בייס עמוד בייס אומרים, להגביע את התולוש וחותך את המחובור, פירוש הקונטרס דכתיב אשר חטא בא, כי דרשינם בקריסס יוטס, פרט למסעסק. שואל תוספות וקשה, למה לי לשמואל במסעסק בשבס, תמד המלאכס מחשבס, טייפוק למי בו. קושייה הפוכה בפני אחרזה. פני אחרזה אומר, למה לא מספיק לחשוב מחשבס? תוספות שואלים הפוך, מה צריכים למחשבס, מלאכס מחשבס או זה תירו? השלכו אותו בו, פרט למסעסק. אז תוספות אומרים, ויש לו אמר, דאחי כמו בשבס פוטור, אף על פי שננה. השתי דברים בתוספות הזה. א' רואים שחלובים והרעס חייף שכן נהנה, זה לאו דווקא באחילה, כמו שהר"ן אומר.
חוץ אם ניקח את הרכיבי עגר שאומר שדברים הדומים לנהנה, רק הוא נהנה ממש ולא כמו זה שמוכר כסות שאין לו הנאה. כי תוספות אומרים שבש שנהנה, אז אומרים שנאו דווקא חלומים והרעץ, מה שמביאים מהרן בחולין, שכאילו נהנה זה רק במידה דאכילה, תוספות אומרים שצריכים את המחשבס, למה לא מספיק הפסוק? אבל לפי רכיבי עגר מה הקושייה בכלל? אין שום קושייה, אני צריך את הפסוק כדי להגיד, כמו שהפני אחד אמר, מה תוספות שואלים? פרט למסעד, למה לשמואל במסעד בשבס תמד למלאכת מחשבת? תפור למי בו? לא, אם היה לי בו, הייתי אומר שרק פטור, אבל מה יסבר את זה? כן, במחשבת, זה אומר שאפילו מה יסבר את לא. זה רב כיבי איגה בעצם. המתוספות רואים מפורש לא ככה. זהו שאלה אם רבינה מעורר בסימן זי, חושב שלא כדברי הרב כיבי איגה דרך אגב, אלא כדברי הנסיבס יש ראיה פה. וגם לגבי מה שדיברנו, אם נהנה זה דווקא בחלובים, זה אף הנועס אכילה או אפילו שאר הנועס, בפרט לפי הרב כיבי איגר הזה בסימן חוף שמחשבת, כמו שאמרתי מקודם, אז רואים את תוספות שבת, אבל הישועס ינקב בסימן שין חוף אומר שהפשט בתוספות, מה זה נהנה? הוא נהנה שהוא עשה מלאכתו, שמלאכתו שהוא התכוון לעשות, נעשתה, מלאכת שבת. אבל מה זה חשוב? הרב חיים מויזר בחלק ג' סימן ונזיין אומר, שלמשל, יש גמרא, מדברים על גמרא בפסוחים למד ג' אם אחד שם את ידו לקחת מכלי משהו והוא סך בשמן של קודשים אז כתוב שהוא חייב מעילה. למה? כי לא כתוב על שחוטו בו שם, שם כתוב נפש לרבת בשגוגו שיש ריבוי במעילה. משמע בשאר דברים יש שחוטו בו, אבל פה חייב. מה צריכים? לכאורה, הרי הוא מסעסק. אז רואים מפה שמה, אז גם על זה דנים האחרונים פה ראיה. אז אומרים ככה, רב חיים מויזר מדבר על זה, הם אומרים שיש יש שם שתי דוגמאות בגמרא. רצה ללכת לגיזי חולין ונודע לו שזה, שהוא נגע בגיזי של קודשים, הוא נהנה מקודשים, אז הוא גם מועל. אז יש מאחרונים שטוענים, כמו רב חיים מויזר, שמה שזה גיזי קודשים לא נותן לי יותר הנאה מגיזי חולין. זה שם אחר, אבל זה אותו צמר, מה נפקא מינה? אם זה נקרא קודשים אז יותר? רק איפה שאני נהנה מצורה, מהאיסור, אבל לא מהמציאוס, כי אם זה חולין או קודשים, זה האיסור, אבל לא הגיזים, הרי זה לא ההנאה יותר מהאיסור, אין לי פה באיסור את ההנאה. זה רב חיים מויזר דן בזה. טוב, נאמר וורט אחד, החוידש הזה לוחם, פרשס החוידש, החוידש הזה לוחם ראש חודשים. ידועה הגמרא בשבס קוף ממזיין על רב לזר בן ערך. נכון, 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 אבל מה כתוב שם? אומרת הגמרא, רב לזר בן ערך איקלה להתם, הלך לחופש, למקום מרחצאות, אימשך בטריו, נמשך אחריהם, יעקר תלמודי, כי הודור, אוסו קם למקרה בספרו, רצה לקרוא בספר, בואי למקרה החודש הזה לוחם. אמר, החירש היו ליבום. בואי רבונו רח מעלי, ועוד התלמודי. וכתוב בגמרא, היינו רב נוי רוי אומר, וגם מקומתירו, אז בעצם אומרים, לא רב נוי רוי שמו, אלא רב נחמה שמו, ואחרים אומרים, אבל לא מזון הרח. אין לנו השגות בגדלות של רב לזבן, יש גמרא בחגיגי יוד בייס, שרב לזבן הרח, דרש מייסי מרכובו. יש לנו השגות בזה? מה נפל פה ברעיון החרש של ליבום? אומר רב כיבי איגר בגיל נשס פה, החרש של ליבום, עין דובור נחמד בקרניים בליקוטים שבסוף הספר. אז רב כיבי איגר הסתכל גם בספר קרניים. שם של מסטרופולר. והוא שולח לשם. אז אם רב כיבי איגר שולח לשם, סימן שצריכים ללמוד את זה. רב כיבי איגר שולח לשם. אחסם סויפר פה בחידושים במקום פה, בחידוש אחסם סויפר גם מביא את רבשים של מסטרופולר, ואומר, שרבשים של מסטרופולר אומר, שהמלאך שממונה על השכחה נקרא ריב, ריש יוד בית. המלאך שנקרא, שממונה על הזיכרון נקרא דזח, דלת זין חף. החודש הזה לכם, אותיות דזח התחלפו לו באותיות ריב, החרש היה ליבם. החודש דלת החרש, דלת בריש, הזה הוא אמר הויו, זין ביוד, ולוחם ליבום חף בבית. דזח, ככה מביא הרב שם של מסטרופולר, אך סמסויפר מביא אותו פה בחידושים, קוף ממזיין. אומר סמסויפר, ש...
הגמרא אומרת בער ופסוחים שהקליפה של מצרים במרור זה נקרא קפה, קוף פי א', כן? אומר עכשיו סויפר שהחוידש הזה לוחם זה בגמטריה פעמיים ריב. בדקתי את זה. זה טוב חוב ד', 424. פעמיים ריב, פעמיים 212. טוב חוב ד', החוידש הזה לוחם. אז יש פה עניין של חד בטרי בוטל, אם אומרים החוידש הזה לוחם, והוא אומר עכשיו סויפר ש... שאם אתה מוסיף לדזח ריב, דזח זה בגמטרי אל, 31, דלד, זין, חף זה 31, בגמטרי אל, ואם אתה מוסיף לדזח ריב, אתה מגיע לקליפס קאפו, 181. וזה היה קליפה של מצרים, אז לכן שם היה שיקחה, וכשהולכים ויש אז לא למה זה, אז הוא עושה שם גם צריך חשבון, אחרי ספר. ריב זה ריש יוד בית זה 212 ואם אתה מוסיף 31 ל-212 כמה זה? אל ככה אומר חסם סויפר אני, אם יש פה חסם סויפר אני יכול לראות שאולות יש פה חסם סויפר על שבס קפה זה קליפה שמופיעה בגמרא בער ופסוחים שנמצאת במרור במרור איזה כזה קליפה וצריכים לערב את זה בתוך החרוסת. אבל קפה זה פחות מריב. ודאי שזה פחות מריב. זה הוריד, זה הוריד. זה 181, אתה מוריד, זה נהיה 181. אתה מוריד, מריב. מוריד את הדזח. כן, מוריד 31. מוריד דזח, אז נהיה קפה. כי הדזח זה זיכורן. האמת היא שבספורים הקדושים כתוב, למשל, יש... יש כמה ספרים, אחד למשל זה בתולדס ינקי ויוסף, בפרשס אחרי, בפרשס אחרי מויס, הוא אומר, באופן אחר נראה לפרש פוסוק אחרי מויס שני בני אהרן בקרובוס ובני השם ויומותו, והספיקוס רבו, א', למה לי שני בני אהרן, דבל למה, בשמויסום, מה צריכים להגיד שני בני אהרן, ג', בקרובוסום למה לי, ד', כפל אחרי מות ויומותו, הרבה דנים על זה. היי, איך שייך פרשה זו בכל אודום ובכל זמן שהתורה נצחי? זה הרי ההיסטוריה של פעם, מה זה נוגע לנצחיות? ונראה לי שכל תיבה מיותרת בא ללמדנו מוסר בפני עצמו, שמו טוב, לכל אודום ולכל זמן. תיבה שני בא ללמדנו מוסר כללי על ראשי העם שלא יהיו פירוד לבבות ביניהם, שזה גורם שכיחת התורה. כשיש פירוד לבבות, אז שוכחים את התוירו. הגמרא בפסוחים סמך ווב, כל הכויס עם חוכמו, חוכמוס המסתלקת ממנו. שם בבני ביתרו, הילה, שהם שכחו, לא ידעו אם זה דוחה שבת או לא. גמרא בפסוחים סמך ווב. וכמו ששמעתי, אומר התולדס, זה מה שאני רוצה לומר לכם, כתוב בפוסוק בישעיה, הנני הפלה ופלה, ועבדה חוכמת חוכמה ובינת נבוניו תסתתר, פלא ראשי תיבס פירוד לבובד אנושים. פלא ראשי תיבס פירוד לבובד אנושים. בדברי פי חוכם כן. ככה מביא התולדס פרשוס אחרי. הקליוקור גם ידוע בשמות י' ז' אומר, המולק בא מאיפה? מרפידים. אומר הקליוקור, רפידים זה אותיות פרידים. זה אותו אותיות, פירוד, המולק מביא שנאה. וידוע שכתוב בחסם סויפר, בלטורים אומר את זה, בלטורים הרי כותב בפרשס טולדס, שאיסוף זה בגימטריה שולוים. יש במגלה המוקויס, בפרשס ויסחנון, אומר המגלה המוקויס, וגם פרשס טולדס הוא אומר את זה, הוא אומר שיצחוק נתן ל... יצחוק נתן ליעקב, שבע פעמים שם הווי, כי יצחוק זה שמונה פעמים שם הווי, שמונה פעמים 26 זה בגימטרי יצחוק, אומר המגלה המוקס. והוא נתן ליאנקב שבע פעמים, כי יאנקב זה
147, כמו שהגויין אומר, טוב עין הוא יבוא ירוך, הגויין במשלי, יש גאון במשלי. טוב עין זה ינקב, ולכן הוא חי 147 שנה, כי טוב עין בגמטריה 47, זה לא רק החסידי של סורם, גם הגויין עושה גמטריאס. ואומר, גויין במשלי, על הפוסוק, טוב עין הוא יבוא ירוך, שם הגויין נמצא, ואומר, הגויין זה ינקב אבינו שהיה טוב עין, ולכן הוא חי 147 שנה, כי טוב עין זה בגמטריה 147. נחזור לענייננו, ינקב זה שבע פעמים שם הוואי, והוא קיבל את הברכות מיצחוק שבע פעמים, אז אומר המגלה המוקס, כשאיסוב אומר לאבא שלו, הברכה אחת לך אבי, אתה הרי יצחוק שמונה פעמים שם הוואי, וליאנקב נתת רק שבע פעמים, אז נשאר לך עוד אחד, אז תן לי אותו. אז זה הוא נתן לו, הברכה אחת לך אבי, נתן לו שם הוואי אחד, רק רגע, כי אסב זה גמרת 376. כי אסב הוא תמה, כמו שיש שבע קדושס, יש שבע תומות. אומר המגל המוקס, שבע פעמים תמה, תמה זה 50. שבע פעמים תמה זה 350. אם שם הווי זה 376. אז איסוב הוא, יש לו את השבע תומויס, הוא בעצם 350. רק למה הוא 376? כי הוא קיבל שם הווי אחד מאבא שלו. אז שם הווי יחד עם שבע פעמים 350 זה 376, כך אומר המגל המוקס. עכשיו כתוב בבעלי הטורים שאיסוף זה גמטרי שולוים, שלום זה גמטרי איסוף. למה? זה שולוים בתומה. וחסם סופר כותב את זה פרשת סטולדויס, תקלו בחסם סופר, שמעתי מראי הגויין רב אברום בינגה, ככה הוא כותב, ששולוים איסוף זה שולוים בתומה. אני רגיל לומר, לפי המגלה המוקס שם, אלה, החבר'ה האלה שהם תמיד צדיקים, המסחסדים, יש להם שם הווי אחד. זה לא לגמרי בשופטני הסקינן, יש לו שם הווי, אבל השולם שלו זה אין שולם לרשוי אומר השם, זה שולם בתומו. כי הגויין אומר דרך אגב, זה גם מופיע בגויין, בכל אליהו, שזרע המולק זה לא דווקא המולק. הערב רב שבכלל ישראל, ויש, זה שם זרע המולק נמצא וכו' וכו'. יוצא ככה, שאיסוב הוא בא, איך בא המולק? רפידים. רפידים, אומר רק ליוקו, זה פרידים, פירוד. אז הוא מביא שיק חסטוירו. המולק על ידי השנאה, הוא שולם בתומה, יחד עם השם הווי שלו, זה כמו שאמרנו. אז הוא מביא ואיסטוס, הוא מביא את השיק חסטוירו, האיסוב הזה, המולק, זה הרפידים, כן? אז התגובה לזה, רק רגע, אז התגובה לזה, זה האויסיס ריב. ריב ומצא, ריב וסכסוך, פירוד, זה המולק, זה מביא שיק חסטוירו. על ידי ואיסטו שעוסקים בתוירו, אז כתוב בספורים, זה החידו מביא את זה, ראיתי בספרים שמביאים בחידו בפני דוד, בפרשס בוי, על דיבור המסכל, החודש הזה לוחם, שהוא אומר שרבי, סתם רבי בגמרא נקרא רבי רבינו הקודש, סתם רבי. ריב זה אותיות רבי, והוא כותב אחידו שכל מוסמך להוירוי נקרא רבי. למה? כיוון שזה בעצם, למה רבי חיבר את המשנייס? כתוב הרי בקדומס הרמב״ם שהוא ראה שהשכחה נמצאת בעולם, אז לכן הוא חיבר את המשנייס. אז יוד ורבי זה לעומת זה, זה אותיות ריב, ריבה שכחה מביאה לשכחה סטוירו, וראה רבי ששכחה סטוירו גדולה, אז לכן הוא חיבר את זה, ולכן כל מוסמך להוירוי נקרא ריב, זה אותיות ריב. עוד ראיתי בספורים שמביאים שהשלום האמיתי מביא את התוירה בחזרה. לכן בוי רבונון רח מעלי והוא יתרפא. מי יכול להחזיר את הריב את השיקחו שנדחפו לאותיות ריב? רבונון, הריב, הרבי, אלה שבוי רחמון רח מעלי. אז מרבים שלום. כן, אז שלום אמיתי, כן. דרך אגב, אך סמסויפר טוען, למה הם מרבים שלום באוילום? כי מחלוקת זה דבר שצריך להיות בעולם. כל דבר שקיים צריך להיות בעולם. אז במקום לפה, ככה אומר סם ספר. במקום שיהיה מחלוקת על שטיות, שיהיה מחלוקת בתוירו. אז מרבים שולם באוילום, כי הם לוחמים למלחמה של תוירה, ככה אומר סם ספר בדרושס. סם ספר בדרושס ראיתי. אז אני רק אומר, לפי הדברים האלה, רק אני רוצה לסיים, שזה שייך להמולק, כי יש מאירי בראש השונה בדף ה', המאירי בראש השונה דף ה', שהמאירי אומר שהרמז של חמש חטאות המתות זה מביא תימנה. מאיפה התימנה הזאת? הגמרא בסנהדרין צדיק זין אומרת שהיא רצתה להתגייר, והבן של ינקב ריחקו אותה. הלכה והתחתנה באליפוס, ומזה יצא המולק.
מה יש בתימנו? אומר המאירי, חמש חטויס המטוס. וו זה ולת חטוס. תף זה תמורס חטוס. מם זה מייסו בעליהו. ונון נסקפרו בעליהו. כן. ותימנה ועין זה איברוש נוסו. אז כל החמש חטאות, עכשיו בציבור אין דין של חטוס מייסו, כי אין ציבור מייסים. אין ציבור מייסים. וההלכה של מויסי מסינה שיש חמש, חמש חטאי זוהר, רק אם כולם נמצאים. היות ובציבור אין דין מייסים, אז בציבור אין דין של חמש חטאי זוהר. אז כל הוותימנה הזאת, שהיא בעצם הביאה את המולק, היא מרמזת על המיסה. אז פסמס אומר בפורים, שנס טוף ריש למת חס, ידוע שכוספתי כמה פעומים, שכל המיסה הביא המולק לאילום, כי כל העגל, כל החטא של העגל, הערס שהמולק הכניס בכלל ישראל, זה הביא את חטא העגל. וכל הבלבול וכל ההפקרו שלו הוא הביא. עכשיו אני אומר, אי סוף זה המולק, וטימנו זה חטאי שמייסס. כל העניין זה מיסה. מה זה מביא? זה מביא ואיסטוס עם אחד ואיסטוס שוכח את הטר, אין לו שום חיים. אז זה הולך ביחד עם העניין הזה שהמולק גורם לשיק חסטויר על ידי שהוא עושה ריב, על ידי שיש חטויס המייסס שזה בציבורן. מה זה ציבור? ציבור שאתה צריך להשתייך לציבור ושלא יהיה רפידים. כשיש רפידים ויש חילוק, כמו שהתולדוס אומר, מה זה שני בני אהרון? שלא יהיה שני דעות, שיהיה דעה אחת, שיהיה שני דעות. הוא אומר תלושן, שהטויר רצתה לומר, מה זה ניצחיוס? למדנו מוסו בפני עצמם לכל אודם לכל זמן שני, ללמדנו מוסר כללי על ראשי העם שלא יהיו פירוד לבבות ביניהם, שזה גורם שכחסתו עירו. ולכן הוא קורא לזה פלא, זה פירוד לבובס אנושים, הוא אומר, שמעתי, דיבר פירוד חוכם. אז אני אומר גם כן, על ידי שיש ויש לו, זה חמש חטאי שמייסס, זה הביא המולק, זה טימנו שהתחתנה עם אליפוס, זה המולק, בציבור אין הזה. למה בציבור אין? כי כשיש אחדוס ויש ציבור, שם אין מיסו. כל זה גורם רק לדעה מיסו. לא עושים. נכון. נו, זה בסדר. אז אין שמחו כי התורס הספקת. אין שמחו כי התורס הספקת. אפשר לקיים מחי הסמולת ודי שמחו. מה זה התורס הספקת? התורס הספקת זה לא רק להתיר את הספק, את החבלים להוריד. מה? נכון. ושם כתוב, מסו, מסו כתוב, ריב, על שם המוקם ריב ומסו, שהם שאלו, יש השם בקרבנו עם עין. מה זה יובה המולק? מה זה מסו? רשי מביא שם את המשל עם הכלב, אני משליך לך עם הילד שהולך על הכתף של האבא שלו, והוא שואל אותו איפה אבא, הוא שואל מישהו, הוא אומר לו, אתה לא מתבייש, אתה שואל אותי איפה אבא, אני מליח אותך כסדב, אתה שואל איפה, אני אזרוק אותך והכלב יבוא. המולק של דורים זה הבגס. נכון, אני מסכים. אתה רוצה את זה? לא, לא את זה. רגע. יש פה כסב יד שלי. בבקשה, רגע, איפה אני ארד שלי? זה פה. אתה יכול לקחת רק מה שמודפס.